אני יכול לומר את זה בעברית, אתה תתרגם. הרמב"ם. הרמב"ם, מימונידס. הרמב"ם כיתבו. ממשה רבנו לא היה כזה משה כמו מימונידס. Hazreti Musa zamanından öyle bir lider yoktu. הוא קבע 13 עיקרים. 13 tane çok önemli פונדמנט. kural. דברים בסיסיים שהיהדות עומדת עליהם. Yani, ve Yahudilik bunun üstünde duruyor. בכל סידור תפילה, the prayer book. Her kitabın כל בוקר duasında אנחנו אומרים את sabah, 13 העיקרים sabah ve של הרמב"ם. her sabah okuyoruz ki işte bu 13 tane önemli olan başlıkları, kuralları okuyoruz. כל אחד מהם מתחיל במילים אני מאמין באמונה שלמה, כולם. Her birinin ilk cümlesi ben tamamen duama inanıyorum. הראשון, İlki, שהוא לבדו ברא את כל העולם, birincisi Allah לא bizi, דרוויניזם ולא אבולוציה. Hay maşallah maşallah. Allah hepimizi yarattı, başka bir şey değil. maşallah. שהוא לבדו ברא, זה Tek הראשון. başına Allah hepimizi yarattı. ואחר כך, שכל, אני מאמין באמונה שלמה שכל דברי הנביאים אמת, Her şey doğru olduğunu kabul ediyorum. ואחר כך יש אני מאמין Ben inanıyorum בביאת המשיח. ki Meşiyah gelecek. Maşallah. אף על פי İnanıyorum yani o her שיתמהמה, sabah konuşulan Maşallah. duanın içinde ilk cümleler. אף על פי שיתמהמה יתעכב, עם כל זה אחכה לו בכל יום שיבוא. ואת השיר הזה היו שרים בקרונות, יהודים שלקחו אותם לאושוויץ בדרך האחרונה, חיברו מנגינה, יהודי בשם פסטג, למילים האלה של הרמב"ם, אמונה בביאת המשיח. זה יסוד ביהדות. Elhamdülillah maşallah.